לרקוד, לרקוד, שגימלים בבוטקס, חבר'ה, לרקוד. היי, זה טוב. פשוט הוכיחו לי טק, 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 וזה הצטרף לתמונה וראיתי שזאת אמת. אמרתי, אין לי ברירה. זה היה אחד הרגעים המדהימים אצל אורי זוהר. מדינה שלמה ניסתה להבין אם הוא רציני, האם הכיפה והציצית אמיתיות, או ששוב מדובר בבדיחה. אתה אורי חדש עכשיו, גם צורת הדיבור, גם ההופעה, גם הדברים שאתה אומר הם חדשים. אבל אנחנו לא יודעים לאיזה אורי להתייחס יותר ברצינות, לאורי ההוא או לאורי הזה. טוב, זאת בעיה שלכם, ואני מדבר ברצינות, נו, מה? באותם ימים אורי זוהר התחיל לחזור בתשובה, ובמקביל עבד על סרט חדש. הצילו את המציל. זה את האחרון שלי. מה אתה עושה? את התחת מחסר. תיכנס שמרתי על גורו, אני כבר! אל תעבדי עליי. הקריירה של זוהר התחילה בכלל בשנות ה-50, כשישב בחיל צבאי, אז הכיר את מפקד להקת הנחל, וזה צירף אותו אל החבורה. הלהקה הייתה תחילת הדרך של מי שהפך לימים לאחד היוצרים החשובים בתרבות הישראלית. אורי זוהר הוא אחד משני האבות המייסדים של הקולנוע הישראלי. שני האבות המייסדים הם בעצם אפרים קישון ואורי זוהר. והדבר המעניין הוא שהם דבר והיפוכו. כלומר, אורי זוהר יצר את הקולנוע שלו מתוך החברה הישראלית, אפרים קישון מחוץ לחברה הישראלית. אלטמן, הכל יהיה להביך, אתה תראה! כשהוא יגמור איתך, אני אתחיל! אני אפרק לך את העצמות, יא מקרוב! חולה מין. לפני אחד עם הקנונים של אורי זוהר הם כמובן מציצים ועיניים גדולות, והם סרטים שבעצם אורי זוהר החוטא מדבר על מהות החטא בלי להתנצל, אלא להגדיר את החטא, להקות על חטא, אבל לומר אדם הוא אדם באשר הוא ואנחנו אנשים חוטאים והחטא הוא חלק ממהותנו. אלה יצירות מאוד מאוד קנוניות, יצירות חשובות ויצירות שבמידה רבה גם מגדירות את ה-DNA הישראלי. נו, איך הילד? איזה ילד? זה ילד זה? איך היית מגדיר את עצמך? אתה במאי סרטים, שחקן? כן, בתחום הזה, זהו. המקצוע הוא, כן. לא נעים לי להגיד אומנות, אתה מבין? אז לכן אני לא יודע בדיוק מה להגיד, נו. האומנות של זוהר כללה כמעט הכל. זה אחד היה במס הכנסה, יום שלם. אשתו אומרת שמאותו יום הוא ישן כמו תינוק. ישן שעה בוכה שעה, ישן שעה בוכה שעה. מסטנדאפיסט ועד במאי ושחקן ויוצר, הוא היה בעיקר חתרני וחסר גבולות. מה זה שטרונגול, אסי? מה הצחות? מכירים אותו באופן אישי? זה היה ישראלי חדש. פרח, חוצפן, מבולגן, עושה מה שהוא רוצה. רגע, אל תעשה מהר, אלבר. תעשה מהר מדי, אני לא מספיק להראות לך. הוא היה אליל. ידע להצחיק בהבעות פנים בלבד או במשפטים שהפכו אחר כך לסמל שלו. אני יפה היום. בסוף שנות ה-60 הוא פתח פרק נוסף. איכן מוזכר הפסוק גפן במובן גפן, ואיכן גפן במובן גפן. כן. החבורה שנראתה בלתי נפרדת, חבורת לול. אני רוצה להציג לכם את המשתתפים של התוכנית. שלום חנוך, תגיד שלום. שלום. שמולי קראוס, חבר ותיק, הלאה, עבור, עבור, שיסל, המפיק של התוכנית, אני יודע שהוא לא נראה כמו מפיק, אבל זה המפיק שיש לנו, עבור, עבור. הלאה, בועז, בועז דוידזון, הבמאי של התוכנית הזאת, הזאת ג'וזי, ג'וזי קאץ, אשתו של שמולי קראוס, בחורה נחמדה, אלונה, אשתו של אריק איינשטיין, הלאה, הלאה, הלאה. והריות, אריק איינשטיין, הזמר, זה כאן, הזמר של התוכנית. החבורה הזאת יצרה מערכונים ושירים איקוניים, אין בית ישראלי שלא הכיר אותם. אבל זה הכל חול, פאפה. אנחנו נבריח השממה, דודום קפוץ. תראה את היקס. דם קישן מתשן, בתשן, דם קישן. זה דוקטור, זה פרופסור, וזה נענדין בבור אלה ג'אבום. אין בית שלא מצטט אותם עד היום. הערב, במקום משחק השבוע, משדר מיוחד. האופרה למרמור מאת פרלש. האנשים האלה בעצם הביאו את הציונות של התרבות לדרגות של אומנות. מנהיגות מסוימת של אורי גלגלה את ה...
אבן החמה הזאת ללב האנשים. באותה תקופה של שנות ה-70 התחילה החזרה בתשובה. זו גם הסיבה שקשה היה להאמין שהסמל של ההוללות התל אביבית מתנתק. אבל לא היה אכפת לו כשאנשים עברו לידו והסתכלו עליו בתימהון. כאן הבנתי שבן אדם רציני, שהוא באמת חזר בתשובה. בערב בפסטיבל הוא היה תותח, הוא השתולל על הבמה, הוא שמח, הוא רקד. אחר כך לאט לאט הוא נעלם לנו. הוא פשוט נסע לירושלים עם המשפחה ועזב אותנו. הוא חזר בתשובה, הוא לומד עכשיו תורה. יכול להיות שהוא הגיע לאיזה מקום שהוא לא רצה את זה יותר. ואם היום אורי היה בינינו יוצר, היינו מקבלים יצירות ענקיות. הוא כנראה חשב אחרת. אני חושב שמדובר בגאון, ובגאון של אומץ לב אומנותי. אמר לי, יום יבוא, אני תעשה סרט, אני אשחק לך בסרט. שנינו לא ציפינו שזה יקרה תוך זמן קצר, הלהקה. איך את בקירו מפה? ואז הוא עשה מעשה באמת מופלא, הוא בא לתת לי מין ברכת הדרך כזו, למרות שהיה לו מאוד מאוד קשה, כי הוא כבר חזר בתשובה והסביבה לא הייתה נוחה לו, וזה היה מעשה מאוד מאוד נאצל, ומעשה שאני לא אשכח לו עד יומי האחרון. עם החזרה בתשובה התנתקו גם חלק מהקשרים החבריים. עם אריק איינשטיין עוד היה קשר משפחתי בעקבות חתונות הילדים, אבל אורי זוהר בעולמו החדש הפך לרב ולמחזיר בתשובה. חשבנו זה עוד בדיחה של אורי זוהר, ועד שיום אחד פתאום הוא נעלם, והגיע השמועה שהוא חזר בתשובה והלך לירושלים. במושגים של אז התחרפן עוד אחד. הוא נחשב בעינינו כגדול החוזרים בתשובה. מכיוון שהוא ידע להתנתק, הגעתי לאמת, זהו. כל שאר הדברים מבחינתי זה הבל. בהמשך הדרך הוא התחבר לשס. הוא תמך בדרי כשנכנס לכלא והשתלב בקמפיינים השונים של שס, ממש ישב בחדרי העריכה. תורה, בלעה, מה אתה מדבר? אני מדבר עכשיו. אני לא מתייחס אליו כבמאי. אלא? כמו שאמר רבורי, כן? זה לא אדם שנותן עצות של טכניות או דברים אחרים. ההפך, לפעמים אנחנו ככה מתווכחים איתו שעשים קצת יותר תחכום, קצת יותר זה, הוא הולך על מסר פשוט. מבחינה מקצועית, אני משתעמם עד מוות. אין יום יותר מאושר בחיים הזה שיצאתי מהטיפשות הזאת. הוא יותר התחבר בטמפרמנט גם האישי שלו וגם במסרים ששס. בציבור המזרחי הוא הרגיש יותר פתיחות אליו. גם הסגנון שלו, העממיות שלו, של אורי זוהר, היא עזרה לו ולנו גם כן בתור שס לסחוף את ההמונים. אני נער בתוך מנהרה. בשני צידי המנהרה זה לא קירות, אלא זה תזות. אהבה, שנאה, אור, חושך, רשעות, רחמים, אמת, שקר, טוב, רע, יופי, כאור, תזה ואנטי תזה שהולכים ונהיים יותר ויותר גדולים עד שהגעתי חיים, מוות. הרב אורי זוהר הובא היום למנוחות, בן 86 במותו. הפשע זה עולם שונה, עולם בלי אורי, עולם עם אורי, בלי אורי, עולם אחר. האיש שהפך לכל כך הרבה סמלים בשבילו מעט מגזרים וציבורים, ואולי היה גם סמל לישראליות ולשינוי שעברה עם השנים. ערב טוב, גבירותיי ורבותיי. ברגע ישמע הגונג, 4 דקות ו-20 שאלות. זה אחד היה במס הכנסה, יום שלם. אשתו אומרת שמאותו יום הוא ישן כמו תינוק.
ישן שעה בוכה שעה, ישן שעה בוכה שעה. מה זה שטרונגול, אסי? מה הצחות? מכירים אותו באופן אישי? דוקטור! כן. אני יפה היום. והריות, אריק איינשטיין, הזמר. זה כאן הזמר של התוכנית. שיסל, המפיק של התוכנית. אני יודע שהוא לא נראה כמו מפיק, אבל זה המפיק שיש לנו. עבור, עבור. הלו. מה אתה? אני... נו? נו, נו. נו, מה? נכון. נשים, אסור, אסור, צריך, נכון, מוכרע, זהות, מה? ילד ואבא הולכים ברחוב. איכן מוזכר הפסוק גפן במובן גפן? ואיכן גפן במובן גפן? כן. סלח לי אדוני שאני עוצר אותך, מה דעתך על התקנה החדשה? תראה, זה לא הכי נוח. אבל אותי אל תיקח לדוגמה, אני הייתי בשריון חזרי. חוץ מזה, חוק זה חוק. כן, זה נכון, תודה רבה לך. חוק, אתה נוסע עם... הלו, הלו, תיזהר קצת עם מגע, אתה נוסע עם כאלה ברזלים, תיזהר. טוב, עכשיו תראה. לא, אתה עושה חזק מדי, שחרר קצת את היד. אתה לתוכניתנו, מה חדש במדע? אין חדש במדע. הייתה זו תוכניתנו, מה חדש במדע? עוברת חמדת אבות, תתגשמנה כל התקווה. עכשיו כבר אי אפשר יהיה ללכת בשום מקום. מלא ריח של זחוק ושום ופלאפל וחילבה וכל מיני חולרה. הוא באמת צריך היה לעשות מה שהוא עשה, והוא הגבר היחידי פה שהתנהג כמו שצריך להתנהג, וזה רק מוכיח איזה אישיות הוא, אבל אנחנו חייבים לחייב אותו, לכפות עליו לחזור. מי שחתם והלך עשה את זה כדי שרבין יחזור לעמוד, ומחר מתארגנות הרבה מאוד הפגנות. אני חושב שכל אחד חייב לעשות כל מה שהוא יכול. תרשום לגיורא מרמת השופט מה הוא צריך לעשות, הוא לא יודע, מחכה להוראה שלך. רגע, טוב, נגמור עם הטלוויזיה, רק שנייה אחת. שמע, חביבי, הקהל כבר קיבל אותי בכל כך הרבה מצבים ובכל כך הרבה תגובות שאני כבר רגיל לכל. אין להם ברירה, זה מלווה ביטחון. אני בא עכשיו, אדוני, משרד הביטחון אחריי. מוכרחים לקבל אותי יפה. תמיד אמרתי ברצינות מה שיש לי להגיד. אתה יודע, כשהייתי עוסק למשל בעניינים ציבוריים או זה, אתה אומר, כן, אתה ליצן, מה יש לך בענייני פוליטיקה? כן, אתה ליצן, מה לך? אז אני לא מקבל את ההגדרות האלה. ראשית, אני רוצה לשאול אותך בתור יהודי טוב, ממי אתה שמעת את זה? זה נורא מעניין אותי. כי נניח שזה נכון, אז רק אשתי הייתה יכולה לספר לך את זה, ומה אשתי מחפשת אצלך, אני לא יודע. אני במקצועי הופעתי, והייתי מספר בדיחות ומשמח את האנשים. גם עכשיו אני עושה את זה, בצורה קצת שונה, כי יש מגבלות של המצוות. ואני מדבר ברצינות. כאילו הפנים נפתחו, כאילו אור, כאילו רואים את הפנים פתאום. לא היה בכל תולדות מדינת ישראל חודשיים עם פחות הרוגים כמו החודשיים האלה. אין תאונות דרכים. למה? אין חילולי שבת. על מה כולם מדברים? השמאל, השם, הם מדברים עלינו כמו שדיברו הגויים על היהודים באירופה, עלוקות, מוצצי דם, פרזית, וואי. יש פה כאלה שרוצים לנתק אותך מהסבים שלך. שים גימל. שמה? הרב זוהר, קודם כל הרב או אורי, איך זה, בוא נלבן את זה בהתחלה? רב אורי. רב אורי? רב אורי. אורי. מה אתה עושה לי, ריבוין שלו אלה? מה אתה עושה לי? מה אתה רוצה? מה, קודם כל... תשתוק שאני מדבר. תשתוק שאני מדבר. אני עדיין, למה אתה תשתוק? אני היצר הטוב שלך. אתה אוהב את האורות ואת המצלמות ואת הקהל? כן. רק שמה ישראל, זה הכל. אתה מקבל אנרגיות, אתה מקבל אור, אתה רואה, זה קורה, זה קורה. הוא יותר רגוע, אל תמר, אל תמר. זה היה חזק. כל הכל. כן. חברים
איך היית מגדיר את עצמך? אתה במאי סרטי, שחקן? כן, בתחום הזה, זהו. המקצוע הוא, כן. לא נעים לי להגיד אומנות, אתה מבין? אז לכן אני לא יודע בדיוק מה להגיד, נו. מול זוהר היה בשבילי כל מיני דברים. הוא היה ידיד נפש, ומעל הכל הוא היה מורה. כל כך הרבה דברים טובים ומחדים וראויים נאמרו על אורי זוהר ב-24 שעות האחרונות. אין מילים שמדייקות את חשיבותו ועוצמתו ותרומתו. אורי זוהר הוא הסיבה שבזכותה אני עושה סרטים. פגשתי את הקולנוע שלו, את האומץ שלו להגיד דברים מחוספסים על הישראלות, לבקר אותה, לבקר את החברה הישראלית. זה את האחרונה שלי. מה אתה עושה? את התחת מחסר. תיכנס שמגיע גורו, אני כבר! אל תעבדי עליי. הייתי עוזר במאי שלו בהצילות המציל, תוך כדי המראות הבלתי אפשריים של חזרתו בתשובה. ויום אחד הוא הגיע אל הצוות ונודע לי ממנו בשקט. הוא אמר לי, רנן, בעלה של סנונית, סנונית היא אחותה של אליה, נהרג. תאחר את הכל ברבע שעה. אני צריך לאסוף את עצמי. אחרי רבע שעה, 20 דקות, בדקתי אם הוא זמין לבוא כמציל עולל, לעלות על חסקה וכו'. ואורי זוהר נעמד לשוט ועשה את עבודתו כשחקן במאי. אתה רואה ברגע מאוד אינטימי בעצם מהם תעצמות נפש. אל תפן, הכל יהיה לאביך, אתה תראה! שהוא יגמור איתך, אני אתחיל! אני פגשתי אותו לראשונה, שהייתי בן 19, הלכתי לראיין אותו לפני מציצים, הוא הקדיש לי שעה, אבל כשהגעתי לשם, כבר ירד הלילה ועדיין הייתי שם, הוא הרביץ בתורה, ממש כמו רב שמרביץ תורה בתלמידיו, תורה קולנועית, הוא בן אדם שמאוד מאוד האמין בקולנוע, היה בן אדם מאמין, בן אדם חדור אמונה. לימים נפגשנו עוד פעם אחת בירושלים, והוא כבר איש עם זקן ארוך, לבוש חורים, יהודי חרדי. ואני הייתי בסיור לוקיישן לסרט חדש, והוא בא והוא מחבק אותי ואומר, מפתיע אותי שעדיין לא חזרת בתשובה. ואני אומר לו, אבל אתה יודע, אורי, גם קולנוע זה דת. קולנוע זה סוג של דת, כשאתה עושה קולנוע, זו דת של חילונים. והוא אומר, מרתק, אף פעם לא חשבתי על קולנוע של דת, אני מניח שזו דת שהחזיבה אותי, ואז מצאתי דת אחרת. נו, איך הילד? איזה ילד? זה ילד זה? שיסל דיבר על זה שזאת הייתה תקופה אחרת, וכולם די מתנצלים עליה, אבל אם יש מישהו שבאמת עשה הקאה על חטא על התקופה הבוהמת הסוערת הזאת של תל אביב, זה אורי זוהר בעצמו. והוא גם זה שמצא בתשובה כפרה על חטאיו. מי שמכיר את פנימיותו מול יצירתו, יכול לזהות אומץ רב בחיפוש אחרי סוג של ניתוח כירורגי של נפשו ומשפחתו, וככה להניח אותם על המסך בכזה אומץ ומעורר השראה. הוא לימד אותי להיות חופשי, לחשוב חופשי. אם אני חושב שהוא עושה מהלך שגוי, הוא היה אומר, תגיד לי מה אתה חושב, אל תעשה לי הנחות. בצייצים לא היה סרט קלט. הוא בא כל ערב להקרנה בקולנוע סטודיו, והקהל לא צחק, והקהל לא הגיע. ואת הסרט האחרון שהוא עשה, הוא עשה את זה כשכל הצוות, כל השחקנים, בעצם עובדים במה שנקרא דיפר, כלומר בהתנדבות. היינו, רק אם הסרט יכניס כסף, הוא יגיע לכיסא האנשים שעבדו 5-6 שבועות. אבל זאת גם הייתה הקריזמה של אורי זוהר, לגייס את האנשים. זה אחד היה במס הכנסה יום שלם. אשתו אומרת שמאותו יום הוא ישן כמו תינוק. ישן שעה בוכה שעה, ישן שעה בוכה שעה. בן אדם שהוא בעצם חלק בלתי נפרד מחיי כל אחד מאיתנו שגדל על הרפתקת חייו, שגדל על ההומור שלו, ובמיוחד על הסרטים שלו שהם באמת נכסי צאן ברזל בקולנוע הישראלי. אז להתראות גוטה, יהיה זכרך ברוך, אורי זוהר.
For the last time, there'd be no more running.